כבר צריך עוד שני מפנים אותו. יש שירות חלופי? יש איזה אחד, אבל לא הסתכלתי עליו יותר מדי. אבל אני כאילו נשאר פה בגלל שהוא ממש אוהב אותנו. אוקיי, התחלנו. יאללה. ביאלוק נגד ים, טופ 8 לוזרס. אנחנו, כאילו אני ב-2022 שוב. תכלס. כאילו אני בחדר האחורי בבית של אלמוג. פנגו! פנגו ניצח את גיא 3-0. זה רק אני רואה שהסאנדר ג'ולט עבר כרגע דרך הקייפ. כן, כן, הוא עושה את זה לפעמים. כאילו, הוא יכול... אם הוא פוגע ברצפה, ואז זה יכול לפרקות. או, יאן קצת טריגר הפי מאפי, אבל הוא לא יחטוף לזה פאניש. קשה לעשות לזה פאניש, הוא צריך להפתיע. כן, כן. היי? אה, מי גאד, אני לא מאמין שהוא פגע את זה. האג'גרדים האלה. טוב, אני לא מבין מה הם חשבו לעצמם כשהם ישבו פשוט במשרד בנינטנדו ואמרו כן, פיקאצ'ו צריך ספייק. לא היה לו ספייק בשום משחק עד עכשיו, בוא ננסה לתת לו. מה הקרבה כבר יכול לקרות? He needs it! He needs it! ולא סתם ספייק, אלא ספייק ממש טוב. אומייגאד. האם יד יצליח לחזור לסטייג'? אוקיי. אוקיי. האמצע יצליח לחזור לסטייג'. הוא זורק עליו מים, הוא משתים עליו. נראה לי הוא יצליח לחזור לסטייג'. הוא משפריץ עליו מים. אבל זה לא עוזר. בקר? חשמל חזק נגד מים, אתה לא מכיר את הטייפינג שלך? אני... אומייגאד, אני לא חושב שזה פאניש, אני לא חושב שזה פאניש. אומייגאד. אוקיי. זה נראה לי מוות? לא! אחלה של די איי, אחלה של די איי. קרוב מדי לרצפה. הדי איי הכי טוב במדינה. לא מאמין. אבל זה ייקח את זה. זה ייקח את זה, אני לא חושב. זה פיקאצ'ו. הוא חי? הוא חי. טוב, אבל סתכל, משהו מאוד חשוב, יאן בפאני פרסנס. בוא נראה אם הוא יצליח לנצל את הפאני פרסנס, כן! כן, לוקח את הסטוק. הבקר לוקח את הסטוק, והוא עם... אני חוזה זירו טו דף, אני חוזה זירו טו דף. הוא עם פלאט טעון, הנה זירו טו דף מתחיל. אוקיי, אין זירו טו דף. זה ממש קשה זירו טו דף, בגלל שהוא יכול פשוט למרוך דאמבי, כאילו, אבל... בבקשה. שוב, כל פעם הרידים האלה לאיירדודג' מטורפים. מה שאתם שומעים פה זה את שמקס. שמקס עושה טונטינג IRL. או, הוא ניסה לשדוד לו את החיים. אוקיי. ביאלו פשוט בורח עם הליד פה. הוא מנסה לקרוא את הרול אין. כן, לא נתן ליאן אפילו מרחב, אבל הנה... כן, אבל אתה יודע, בדרך כלל זה יאן זה שעושה את הפרשר. כן. אבל כאן זה פשוט, הוא לא מצליח לתת לו לנשום. במאצ'אפ הזה, כן. לא, אתה מוכן את האחד שהוא... מתאבד! ה-SD! לא רוצה לשחק יותר, לא רוצה. נמאס לי. הוא עשה לי דאון, הוא עשה לי הפדש שותק, לא רוצה. הוא מת! הוא מת! מה? זה הדאבל אסטי הכי מצער שראיתי מימיי! הולי שיט! סקיל אישו. תקשיב, יש לי כאן תחרות קשה. סקיל אישו. סקיל אישו, חד משמעית. יאן פשוט כיסח לו את הצורה, אין מה לעשות. ביאלו כאן לא מאמין למראה עיניו. ולמעשה ידיו. כן. פשוט החליט אחד, סייד בי אוף סטייג סטארם. ואז השני פשוט אבי באמצע החיים. אתה מכיר את זה שלפעמים כזה, אתה משחקים, יש סט, ואז אחד השחקנים כאילו הוא מפסיד, ואז הוא מחליט, נא, I'm gonna win. פשוט החליט, נא, I'm gonna lose. זה ההפך מקמבק. זה היה גאודם. אוקיי, הנה, אנחנו מקבלים חזרה, יש מצב שזה בדיוק מה שהיה צריך בדיוק. כן, הזרקת המומנטום שהייתה חסרה כאן ליאן. שלום אדוני, אם אתה רוצה לתרום מומנטום? או, הוא כל כך מחפש את האפי הזה והוא פשוט לא מוצא. אבל האפ סמאש ייקח את הסטוק ויאן עם ליד
שלא כתוצאה מטעויות חמורות של היריב. הולי שיט. אם מישהו לא מקליפ את סוף המשחק הקודם, אז אני אצליח לעשות את זה. הקליפו, הקליפו? נראה לי, לא יודע. כמה צופים יש לנו? 8. זה 8 זה כאילו 7 יותר מה שצריך בשביל שמישהו יקליפ את זה. נראה לי שיאני משתמש כאילו באקסטרה מקום, כאילו אתה רואה איך הוא הולך הרבה מסביב לפסאי לפני שהוא כזה מחליט, אוקיי, עכשיו נשחק. אני חושב שסמשוויל זה באמת לא הייתה בחירה הנכונה פה, אבל פה נראה שהרבה יותר נוח לו. כן. כאילו אני תוהה אם אנחנו נראה PS2 בשלב הזה. יכול להיות. אוה! איזה אפסמש! ויאן כאילו חזר על עצמו, אני לא יודע, אולי פצאי כאילו עדיין קצת המום מעצמו על המשחק הקודם. תפס את הדאבל ג'אמפ. אתה יודע, האמת היא, טאון אנד סיטי זאת אחת הזירות שאני פוסל נגד פיקאצ'ו, פשוט כי זה מרגיש לי שאחד הווינדקונס הכי גדולים שלו זה באמת הפורוורדרים האלה מהצד. כן. ו... אין לך איפה לברוח שם. כן. בתור סטיב, אבל... אבל באופן כללי, כאילו, זה חזק. שם אותו אוף סטייג', בוא נראה אם סאי יצליח להחזיר פה את המומנטום טיפה. טיפה הוא כבר הצליח, בוא נראה אם הוא הצליח כאילו לנצל את זה, או שיאן יסגור את הסטוק. כן? אוקיי. אני מנסה שוב פעם לקרוא את האר דודג' אבל למריו יש הרבה דריפט. אחלה בקר שם צלד יאן. כן, זאת הבעיה עם פיקאצ'ו, הוא תמיד יכול לעשות לך את ה... קוויק אטק הזה, כן, חזרה למידל סטייג'. כן. וזה נראה שכאילו טיפין טיפין יאן פשוט בונה את הפרסנט. הוא לא... פסל לא מצליח להרוג, יאן לא מוצא את הקומבו הגדול! עשה לו קייפ? פשוט עשה לו קייפ בפרצוף. יאניה, מה זה טוב עם הקייפס הזה? אוקיי, okay, זה נראה שהוא לא מצליח. אוקיי, מצליח סוף סוף לקחת סטוק. כן, זה הסטוק האחרון של יאן. הוא מחפש את האפסמש. קלאסיק מריו. אוקיי, סאי פשוט חיכה שם, לא עשה שום דבר מנוגע לפלטפורמה, אני חושב שהוא לא חשב שהוא יגיע לשם. אוקיי, תופס אותו, תופס את הקוויק אטאק. כל דבר כמעט יערוק כאן את פסאי. והנר הזה פשוט ייקח את זה. אתה יודע, הוא עשה את הטעות של לחשוב, מריו סיים לעשות אריאל, זה הזמן שלי. לא, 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 זה הזמן שלו עדיין. מה זאת אומרת סיים לעשות אריאל? אני לא מסיים לעשות את זה. תמיד יש שיטבוקס בחוץ. נכון. תעשה לי דיסג'וינט או תישאר בחוץ. טוב, אבל כן, איכשהו אחרי... איך שהמשחק הראשון הזה נראה שהוא הולך, אנחנו כאן עם 2-0 של יאן. איכשהו, כן, זה מרגיש כאילו זה אמור להיות 2-0 לפסאי איכשהו. זה מרגיש כאילו זה אמור להיות 1-1, אנחנו חזרה ב-PS2. אולי פסאי חושב שזה ילך שונה הפעם. איזה ארדודג', כן. כל הכבוד. אבל יאן ישר פותח עם 40%. אוקיי, נרלופס, נופס, אבי יעיף אותו קצת. כן, זה מרגיש לי שהיתרון זה שכאן יאן יכול פשוט באמת הרבה יותר להיט המשחק. כאילו תשווה את הכסף, את הקצב של השני משחקים האחרונים, כן, לעומת כן. המשחק הראשון. אני מופתע שפסאי חזר לפה. כן, הייתי חושב שהוא יפסול את זה. אבל כאילו מצד שני כן, זה אחלה סטייג' של פיקאצ'ו בגדול. זה אחלה סטייג' של פיקאצ'ו, כאילו כשפיקאצ'ו רוצה לברוח הוא יכול. אולי פסאי בונה על לבנות הפעם פרסנט ליד ואז כאילו לשחק יותר פסיבי בעצמו. אבל בשביל זה הוא צריך לבנות את הליד. SD, עוד SD. אני לא מבין מה קורה פה, אבל נראה לי פשוט נגמר, יש לו את המד הזה של מתי הוא עושה SD, וזה פשוט הגיע עד הסוף, והוא היה חייב לעשות. כן, אבל מצד שני הוא מיד השיבה את הסטוקים. כן.
אוקיי, קלאסי אפטרו. הוא משחק טוב ואז מתאבד. כאילו... אנחנו עכשיו ב-FD. אנחנו בטאון סיטי, also known as sometimes FD. זה היה אפסמן שאני ממש מופתע שזה ניצח. כן? אבל זה כנראה עוד לא יצא. אוקיי, לאט לאט כאילו איכשהו פסאי בנה כאן תליד בלי פני של הדש, אתה כזה? קצת איחר ב... אוקיי, עשה קומבו כאן לקוויק אטאק לפורוורדר אחלה של ריד, אבל לא הלך על הפני של הכבד. נראה לי שזה אמור להיות אפסמש. יש סיכוי, כן, כנראה, כי כבר ראינו אותו הרבה פעמים עושה אפסמש על רול. הוא עשה עוד רול, אני מעריך את זה, אני מעריך את הביטחון. הם כזה, אתה חושב שאתה עושה לי קונדישן? אני אעשה את אותו האופציה, ואתה לא תכסה אותה הפעם! ייהה, ייהה, ייהה! הם פשוט באו לצ'ארלס מרטינט ואמרו לו פשוט, תתחרפן על המיקרופון. אוקיי, נראה לי הוא מת? לא, הוא לא מת. ייהה! יחו! וזה ייקח הסטוק. כן, וואו. טיפה אובר אקסטנשן שם. די נדיר שאנחנו רואים שיאן מאבד ככה סבלנות, את האמת שכשאני משחק נגדו ואני על פלטפורמה, הוא פשוט יחכה לי כל היום עד שאני ארד. כן, אבל אתה יודע, פיקאצ'ו, אתה חושב, זה או שאני תופס אותו או שהוא חוזר לסנטר סטייג'. נכון, כן, כן. כי אתה יודע, הוא עושה מספיק תזוזות, בסופו של דבר יש את האפי הזה וזהו. או! טיפה נפל יותר מדי מהר לפורוורדר הזה, הוא היה מעניש אותו שם. הוא פנה לכיוון הלא נכון, אבל... איכשהו כאן שורד ל-175% עם פיקאצ'ו. דאונר? כן. עוד דאונר. עוד דאונר. עוד דאונר. זהו, זה סטוק. הפסאי נראה ממש לא שמח מזה. כן, כמו שאומרים כאילו, א' קוף. מה אומרים? א' קוף, עד כאן. א' קוף? אוקיי, הנה הקומבו. הקלאסיקה. כן. כאילו אתה באפס נגד מריו, פשוט אל תחטוף גרב. אחלה של פרי, הנה האפרים. אין אפי, הייתי בטוח שהולך על אבי. נראה לי שהוא קצת חשש. או, הנה הבקר שם אותו אוף סטייג'. זה לא נראה כמו מקום טוב. אחלה של סטול עם הקייפ. הפלטפורמה הזאת היא כאילו... כן, הפלטפורמה הזאת מצלה אותו שם. היא משנה לגמרי את הרנצ'אפ. היא משנה לחלוטין את המקום. או, החזיק למטה. או, זה היה מאוד ריסקי. זה ממש צמוד, כי תזכור, יאן יכול להפסיד את זה והמשחק עדיין יימשך, אבל אם הוא הורג את פסאי, אז הסט היה נגמר. אוקיי, סוף סוף. One game on the board for פסאי. כן, זה התחלה, זה מרגיש כאילו זה כבר היה מול, אבל כן. כן, כן, כן. זה לא עושה. וראינו SD גם במשחק הזה, נכון? למי? לפסאי, פסאי עשה SD. בהתחלה, כן, נכון. זהו, יאן לא מנצח בזכות ה-SD, זה פסאי מנצח למרות ה-SD. רק את המשחק הזה, כאילו, שתבינו. כן, זה די חינם. לי זה לא היה יכול לקרות, כאילו. אני אף פעם לא הפסדתי לך משחק, ואם כן, אז זה לא נחשב. אוקיי, הם חזרו ל... אוקיי, הם הולכים... ליושיז? אני מופתע שהוא נתן ליאן את... הוא בחר יושיז נגד יאן. לא, לא, זה יאן בחר יושיז, הוא פשוט לא פסל. הוא נתן ליאן יושיז, כן. הוא בחר לתת ליאן יושיז. אני לא יודע אם הוא עושה את מה שעושה נגדי, כאילו, נגדי אדון ביאלוק לא עשה בנים חוץ מבטלפילד. אני לא יודע, אני חושב שהוא פשוט אמר... אני עושה... הוא רוצה את המפה הקטנה נראה לי פשוט, זה הקטע. כן,
יכול להיות. כאילו בינתיים... שהוא לא נתן לו שום מפה קטנה אחרת, כן. לא בטוח שזה יהיה כזה טוב לפיקצ'ו, אבל נראה, בינתיים פסאי הראה לנו שהוא מסוגל להרבה מאוד דברים. פסא עבר מעליו! תנדו ג'ולט עבר מעל פיקצ'ו, כן. אה, אבל האפס בשביל זה שם, ייקח את הסטוק. זה בזאת מאוד יפה על הלדג'. בקר. הקלאסי, הוא ניסה לסיים לו שם את החיים. אחלה שבוע על ג'אמפ, הייתי בטוח שהוא עומד שם, כן. דוקטור? שפריץ עליו? מרינדה לפיקצ'ו? עוד בקטור, אבל זהו, פיקצ'ו אוף סטייג' לא... כן, זה קצת... כן, אתה לא מרגיש שאתה מקבל את האדוונטג' שאתה רוצה. אפס מש... אתה יודע? Sometimes just get to do him. האמת היא שזה היה פאניש טוב. או! אחלה של ריד, אבל קצת... הטק על פלטפורמה בשביל להימנע מהקומבו. אולי דאונטרו, דאונטרו סמש היה יותר טוב שם. קרא לו את הרול, אבל עשה את זה מהר מדי. כן. טק. או, מה כל הפייק הזה? מה זה? מה זה? אני רוצה את האפר הזה. תביא לי את האפר. אני רוצה אפר! הנה זה! וזאת הסיבה שלא לוקחים מריו ליושיז. כן, הנה זה מה שקורה שם. הבעיה היא ש... אין לו את המשחקים ללמוד את הלקח הזה. או, אחלה של ריד, והם עכשיו סטוק. כן? פיינל סטוק? הסטוק האחרון של ביאלוק לפחות, אם הוא לא נזהר. אבל הוא מתחיל חזק. אוקיי, קצת קומבוים על הפלטפורמה. אבל לא מצליח, אני אשמור את זה. אחלה ספוט דודג' ריד כאילו מכסה את הנר סלאשר דודג'ים היה שם. אחלה סבלנות מצד פסאי, כאילו מאיים לרוץ אוף סטייג' לעשות פייר ואז רץ חזרה אחורה. או! האם זה מה שהיה מחכה לו? או! אלו! גיים 5! הוא אמר, זה הרגע שלי, אם אני לוקח את זה, אני לוקח את הסט, פשוט הלך על זה. אבל זה הרגיש לי, כאילו הוא היסס קצת. זה הרגיש כאילו ממש לשנייה הוא היסס, ובגלל זה הוא מספס את זה. כן. כאילו, לא יודע אם זה היסוס או שהוא כזה, נכון. זיהה את זה קצת מאוחר מדי. זה השיר הקבוע של ים, לא? זה היה ימסאנג, כן. הוא לוקח את גוגו מריו גם. אל גוגו מריו? דיפולט מריו סקין. זה הפיינל פורם של יד. הוא לא מוכן להפסיד לפסאי. אני לא מפסיד לפסאי. זה מה שיאן אומר. אני לא מוכן להפסיד לפסאי. אין תנדר לופס? אומייגאד. עושה לו... פשוט נמוך כדי שהבקר יפגע. אני בתור מישהו שמשחק נגד מריו וסובל מהבקר הזה, אני פשוט... אני בשוק לראות כזה דבר. שוקל להחליף לפיקצ'ו. לא, כן, יש דמויות עם כזאת פריבילגיה, זה קשה לי לקבל את זה. באמת? לא, זה לא היה מתחבר. זה לא אקסידו שם שמשחק את הפיקצ'ו. פיקצ'ו מתישהו? לא, אני פשוט כל פעם נפגע מהאפי של יאן. אוקיי, דארט רובקר. כאילו מהזירו תודה. הוא שוטף. אבל כן, גם שיחקתי פיקצ'ו טיפה, בזמנו. זכור לי איזה משהו כזה, כן. אבל זה נורא קל לפגוע את זה על סטיב, זאת הסיבה, זה התירוץ שלי. כן, אין לו הרבה דריפט. מצליח להתגלגל פנימה. מחכה יפה מאוד ללשטרם של יאן. זה פשוט ממשיך עם הגלגולים האלה. טיפה אנדר רשות על הדש שלך, כי יעלה לו בסטוק. יאן סבלני פה מאוד, אבל מגיע שם את הדש שלך. הדש שלך עוד לא ייקח את זה. זה מרגיש לי שפסאי הולך הרבה פחות אוף סטייג' על האג' גארדס, מה שהוא הלך במשחקים הראשונים. אני מנסה לשמור על זה בטוח יותר. כן, כאילו כרגע ללכת על אוף סטייג' ולעשות SD
זה יהיה רק שזה מרגיש שהסטוק כאילו כבר כאן מבחינתו. אני לא יודע אם הפעם להפוך הזה עם חבנה, אני מניח ש... אחלה גטע פתק. אין פניש, שניהם פשוט עושים ריף לגרב כאן, אוקיי. אין פניש, אוקיי, יש פניש. הנה, סוף סוף, בסוף הספורטות שהיה צריך להוביל למשהו. זה הקומבו הפוך, אני לא מאמין. כן, זה אחוזים נמוכים בסמש. או? עכשיו, כל דמות אחרת, מוות, האייר דודג' הזה אוף סטייג'. כן, אבל פיקאצ'ו. אני גם רוצה להסב את תשומת לבך שאנחנו רואים את יאן הולך לכמות בלתי בלתי תתואר של סמאש אטקס. זה לא בלתי תתואר, הוא עשה את זה כבר הרבה פעמים בעבר. פשוט בדרך כלל פוגע. בסט הזה פשוט. אפלש! אוקיי, הוא ראיתי את הסמאש דקס. מה זה היה אייר דודג'? מה זה היה דודג'? יאן אמר, אתה לא היחיד שמסוגל לעשות SDs, גם אני יודע לעשות שוק. סתם, זה קורה לכולם. אם יאן יצליח לקחת את הסטוק. אבל פסאי בונה כאן אחוזים, הוא רוצה את האפסמש ולא ככה משיגים אותו. אתה לא משיג את האפסמש כי אתה רוצה אותו מספיק, אתה משיג את האפסמש כי אתה יודע להיות סבלני איתו. עכשיו זה יהיה זמן נהדר מבחינת יאן שפסאי סיידבי לכיוון ההפוך. לא! וואו! לא, יש לו קפיצה, יש לו קפיצה, יש לו קפיצה. אה! לא! לא! הוא מת! הוא מת! הוא מת! ופסאי לוקח, סליחה, ביאלוק בריברס 3-0 את הסט נגד יאן. מי נשארו בטורניר? שובר לב, אני, אתה, ביאלוק. אל תגיד ביאלוק! ו... נראה לי עכשיו כאילו פנגו נגד... ופנגו. נראה לי פנגו נגד פסאי, אבל נראה לי קודם פציעים אותנו, נכון? לא, זה פנגו נגד... פנגו נגד פסאי, כן. אבל קודם כל אני ואני לא. אם אתם רוצים, תעלו. אז רגע, אני צריך להשתין. Why is it coming? אתה רואה אומו. מה זה היה המשחק הראשון? אני רוצה... אוקיי. וואו, אתה משחק מזה לבית, ואז אמרתי את זה בשם מיסים. וואי, יש לך... In no particular order.